בואו תשמעו כמה היה צדיק הקדוש הזה, רבי אלימלך מליזנסק, הנועם אלימלך. יום אחד הוא היה מקבל קהל, כמו כל יום, ובאו אליו שתי נשים, מוטי. איגור, תשמע משהו פלא. אישה אחת באה ורוצה ברכה. מה היא רוצה? ברך אותי שבעלי יעזבו אותו הפריצים הארורים. מה קרה? הוא לא שילם להם שכירות על הבית, והם רוצים להרוג אותו, והוא מפחד, ואני לא יכולה בלעדיו, בבקשה רבנו. אמר, אוקיי, בסדר. באה עוד אחת ואמרה, רבנו, בא לי חולה, אם הוא ימות, מה אני אעשה בלעדיו? רבנו, בבקשה, בבקשה, בבקשה. הוא אמר לשנייה, קחי אלוקות. מה זה אלוקה? זה איזשהו חיה שמוצצת את הדם מהאדם, לוקחת ממנו את הדם שלו, אלוקה. קחי אלוקה שישכב במיטה, והאלוקה, ואפילו אם יש כמה אלוקות, תשכיבי את בעלך במיטה, והאלוקות האלה יעשו את העבודה והוא יתרפא. הראשונה שבאה לבקש עזרה על הסחירות, שמע את זה, מה היא חשבה? שהוא אמר גם לה את זה. רצו שניהם הביתה לבעלים, נביא אלוקות שכב על המיטה. ההוא שהיה צריך רפואה התרפא. אבל הוא שהיה חייב כסף, פרצו לו הביתה בזמן שהאלוקות מוצץ את הדם שלו. מוצץ אותו את הדם. כולו דם. ובא איזה פריץ, בא לחנוק אותו. מה זה? איך הוא חולה? מה זה? אז הוא אומר, אז האישה אומרת, כן, כן, הוא חולה. אז מה זה זה? הוא מה, הוא סופני? היא אומרת, כנראה שכן. וואי, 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 הלך למי? הלך למלווה, הלך להוא, לבעל הסחירות. אמר לו, אתה לא מאמין, הראש חייב לך כסף, חולה גמור במיטה, דם, כולו דם. אמר לו, עזוב, אני לא מאמין לך, אתה כנראה הוא שילם לך, שיחד אותך. לא, אמר לו, בוא תבוא. הוא בא אליו, כולו עם הגורמטים האלה של אבי ביטר. דבק בדלת, הדלת פתוחה, הוא רואה אותו משוטט בדם. אמר לו, מה, איך ככה הגעת לזה? אמר לו, מה אני אעשה? ככה השם ציווה, מה אני אעשה? אמר לו, כל עוד אתה חי, עד שתחיה, תגור פה בחינם. הנועם אלימלך אמר, נגמר. זהו, גם אם את שמעת ועשית מה שהוא אמר, וזה לא היה בשבילך, נגמר, זה ציווי אלוקי. תבינו באיזה רמה של קדושה היה, אי אפשר לא יודע להגיד בן אדם הזה.